שומע עבור, כל מה שרציתם לדעת על גיוס למשטרת ישראל. הטיפים מאחורי תהליך הגיוס, אופק וקריירה. שלום לכולם, אני רון אדרת. היום נארח את מפקח אבישי פוירברקר, קצין חקירות מפלג מיעוטים בימ"ר ירושלים. אז מה תפקיד החוקרים, כיצד מתבצעת העבודה, וגם מה מחפשים במועמדים שמתמיינים לחקירות. כבר מתחילים. היי אבישי, מה שלומך? בסדר גמור, מעולה. ספר לנו מה תפקידך. אני הקצין חקירות במפלג לתפקידים מיוחדים, שנקרא מיעוטים בעצם, בתוך ימ"ר ירושלים. ביחידה המרכזית. התפקיד עצמו אפילו קצת לפני זה, אני התגייסתי לשם בתור חוקר. עם <חוק> הזמן ראש צוות ועכשיו אני אקצין חקירות. אנחנו בנויים בעצם, אחד מזין את השני, יש לנו את המודיעין. יש את הבלשים שהם לילה-לילה הולכים ומממשים את אותו מודיעין, והולכים וממש נכנסים שם לכפרים, עושים שם באמת עבודת קודש. ויש אותנו, שאנחנו בסוף מקבלים את התוצרים, ואנחנו צריכים, אנחנו החקירות צריכים לבוא ולקחת את המודיעין ולתרגם אותו לראיות. זאת אומרת, זה מעין שרשרת שבסוף מתנקזת לחקירות, ואנחנו צריכים בעצם לבוא לבית המשפט. או עם הפרקליטות, או עם התביעות, ובעצם לבוא ולהגיד, הבן אדם יש לו, יש ראיות, אין ראיות, קצה שלנו לצורך העניין זה הכתב אישום. באותה שרשרת ממשיך התביעות, או הפרקליטות ממשיכים, בהתאם לחומרה. במפלג מת"ם, ככה אנחנו נקראים, מפלג לתפקידים מיוחדים או מיעוטים, העבודה עצמה, באופן כללי, אנחנו מתעסקים בכל העבירות הביטחוניות בירושלים. כן. כלומר, בלי שום קלישאה, הגנה, הגנה על הבית. ממש הגנה על הבית, שזה אומר התפרעויות קשות נגד הכוחות שלנו שנכנסים לכפרים, ויש שם הפרות סדר, במיוחד בתקופה האחרונה, מאוד מורכבות, מאוד מסוכנות וקשות. בין לבין, אם אנחנו מדברים על סקלת עבודה, זה מאותן הפרות סדר, עבירות נשק לא חוקי, עבירות קשות, שזה, שהקצה שלה זה עבירות רצח. שכל תיק רצח זה תיק מורכב בפני עצמו, פיגועים, אם זה מפגע בודד, אם זה פיגועים קצת יותר מורכבים, ובין לבין יש לנו תיקים, תיקים של לא רק בקבוקי תבערה ואבנים, יש לנו גם תיקים של מטענים, מטעני צינור על כוחותינו על, או על מתיישבים. בקיצור, כל עבירות הפחה, וגם, כמו שאמרתי, גם עבירות, עבירות מאוד משמעותיות, כמו התפרצויות, גנבות רכבים. בסוף זה מתנקז אלינו, ובין היתר, ועכשיו אני נכנס ספציפית אלינו, למיעוטים, אנחנו עובדים כתף ממש יחד עם, עם שב"כ, ובצוות אחד שלם שלנו למעשה נותן להם מענה, נותן להם יד, ואיתם ביחד בכל מה שהם עושים, ככה שהרבה פעמים חלק מהפרשיות הן משותפות, כן. וזה קורה ממש על בסיס יומי. עכשיו התפקיד שלי בתור קצין חקירות זה, זה, זה למעשה, אחד, להיות המפקד של אותם שתי צוותים, שתיים, זה באמת לבוא ולראות שבאמת אנחנו מצליחים לגבש את אותם ראיות לכתב אישום, את אותם, את אותם דיבורים, את אותם דברים שהם, שהם לא מתורגמים לראיות, לבוא וממש שנוכל להתקדם ולהרשיע את אותם אנשים, את אותם, הרבה פעמים מחבלים או אנשים שעושים עבירות חמורות. בבית המשפט. אז באמת נגעת קצת בתפקיד החוקרים, ואמרת גם שאתם עובדים בצוות, נכון? כן, עובדים בצוותים. אז כל החקירות זה מתנהל ככה? אז ככה, בעיקרון אצלנו יש שני צוותים, mm -hmm. וכל צוות יש לו פרשייה שהוא מנהל. כל צוות יש ראש צוות, שהוא למעשה האבא והאימא של הצוות. ובעצם הוא אחראי על הפרשייה, אנחנו עובדים לפי פרשיות. לפי פרשיות. כן, עכשיו כל אחד נותן את הערך מוסף שלו, זאת אומרת, עם הזמן כל אחד מתמקצע באיזה משהו מסוים, והעבודה היא עבודה צוותית. כן. כל אחד, ממש, אם אנחנו מדברים על, יש אחד שהוא תשאלן, יש אחד שהוא אלוף ב... בכל נושא, נושא המדיה, ונושא... כל אחד תופס את, ה... את, ה... את המקום, שיהיה לו שם ערך מוסף. ורק בזכות הביחד הזה, אנחנו מצליחים באמת להגיע לתוצאות משמעותיות. ואיזה הכשרה עוברים חוקרים? ההכשרה היא הכשרה רגילה, מה, ש, מה שיש במכללה, זה אומר את הקורס שההתחלה שלו זה כל הסמכויות, ואחרי זה בקורס עצמו הם גם נודעים מה, מה, מה החוקים ומה מותר ומה אסור. מה הזכויות, בסוף יש גבולות גזרה מאוד מאוד ברורות מבחינת, ה... מבחינת החוק. בסוף אנחנו מתעסקים בדיני נפשות, זה לא כן. אותם אנשים שמגיעים, צריך לדעת בדיוק כמה, מה מותר ומה אסור. וגם מבחינת הראיות, איזה, מה אני צריך לעשות כדי באמת להגיע לקו הגמר. איך אני, במיוחד במצב שיש לנו ריבוי עצורים, ריבוי תיקים. איך אנחנו מייעלים את עצמנו ובאמת נוגעים בעיקר ולא בתפל. ומה זה שונה נגיד מבלש או סייר, או איך אתם משתלבים ביחד בעבודה? אז, אז כל אחד יש לו למעשה, אנחנו, זה, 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 זה כמו שרשרת כזאת, וכל אחד יש לו את, את התפקיד שלו. המודיעין נותן לנו את המידע, mm -hmm. הבילוש שהם מכירים מכירים שם, במיוחד את הכפרים שלנו, באמת אצלנו ה... הבלשים הם באמת אנשי מקצוע, מכירים שם הכל אבן. הולכים ומביאים את, את אותם חשודים או אותם עצורים, מציפים דברים שהם רואים כבלשים, ואז בסוף זה מגיע אלינו לחקירות. ואנחנו בחקירות למעשה צריכים בסופו של דבר, בקצה, לשכנע yeah. במה שטוב לנו. לא לי כאבישי, לנו כמשטרה, כמדינה. ובסוף זה אתגר, זה במיוחד שעם הזמן משתכללים ויש את המדיות והכל, כל דבר שאם בעבר היו דברים שהם היו סודיים והיום כבר כולם מכירים ואנחנו באמת, זה כל האתגר, אנחנו צריכים לדעת איך כל הזמן להמציא את עצמנו מחדש ולייצר מצב או, או לייצר איזה מצג שאותו אותו אדם שיושב בקצה בחדר החקירה, יהיה לו סיבה מספיק טובה כדי לבוא ולספר את האמת. כמובן, אנחנו, חקר האמת, זה, זה באמת בראש מעייננו. אבל בסוף אתה צריך לשכנע אותו. זה, הוא לא עושה את זה בגלל הפרצוף היפה של אף אחד. הוא עושה את זה כי באמת צריך לייצג, לייצר לו איזה, איזה תמונה מסוימת, וזה באמת הלכה למעשה קרב מוחות. ממש כן. עם חשיבה, עם סיור מוחות לפני, תוך כדי ואחרי. עם שימור, שיפור, וזה הליך למידה שלא נגמר. אתם גם מתחלפים תוך כדי חקירות? כן. אז אנחנו כן. עושים כאילו חילופים וכל מיני... הכל לפי פלטפורמה שאנחנו בונים, בונים כלפי אותו, אותו נחקר, וכל מה שצריך, אם, צריך, אם משהו יכול לסייע מבחינת הסיפור אז זה, זה מה שאנחנו עושים. אוקיי, ואם מועמד, נגיד, רוצה עכשיו להיות חוקר, איך יוצרים את ההתאמה המושלמת בין המועמדים לבין הצרכים שלכם, זאת אומרת, לעבודה שלכם? תראי, אצלנו, בניגוד להרבה מקומות, נכנס פה גם האלמנט של השפה. אצלנו כן. בסופו של דבר החקירות מתנהלות בערבית, מועמד צריך לדעת ערבית. צריך להגיד גם שיש קורסי ערבית שגם אם בן אדם הוא ברמה מינימלית, אפשר לשלוח אותו לקורס ערבית משמעותי של כמה חודשים, ואז באמת הוא מגיע למצב ל... שהוא באמת יכול לחקור בערבית. אז זה ככה התנאי הראשוני. מעבר לזה אנחנו מחפשים אנשים עם, איך אומרים, אש בעיניים. אנשים שבאמת העבודה שלנו, מצד אחד אנחנו בעומסים מאוד מאוד גדולים, מצד שני העשייה היא מחזיקה את כולם. אצלנו את לא תשמעי כאלה ש... זאת אומרת, העשייה מחפה על הכל, אבל צריך שהמנוע של אותם אנשים, אותם מתמודדים, יהיה מנוע שמונע מאידיאלים ומשליחות. כמובן ש... שבירושלים גם... גם יש הרבה, זאת אומרת, מגיע בן אדם, מגיע עשר עשר שמונה, יש לא מעט הטבות בעניין הזה. אבל בסוף אנחנו, מבחינת החיפוש שלנו, זה אחד, השפה הערבית, שגם עליה אמרתי בכוכבית אפשר גם להתגבר, כן. והאש בעיניים. שיבוא אם אש בעיניים, אנחנו נלמד אותו כבר הכול. שיטב אותנו בסיפור שהכי זכור לך. אני אנסה ככה... אני אספר שני סיפורים, באמת אנחנו, יש לנו, כל, כל יום יש לנו, כל כמה ימים אפשר להגיד, אנחנו נכנסים לפרשייה חדשה. אני אספר לך משהו, דווקא שהתחיל ממשהו יחסית שגרתי אצלנו, חוליית פורצים, שפרצה במספר מקומות, לא רק בירושלים. באזור המרכז כמה פעמים, וכוחות של, וכוחות של, של ימר ירושלים, ו... זאת אומרת זו חקירה שלנו, אבל ביחד עם עוד כל מיני כוחות, באמת ישבו עליהם כמה פעמים עד שהתבצע המעצרים. עכשיו, בעבירות מהסוג הזה, יש לנו הוכחה על ה... לרוב על האירוע עצמו שבו הם נתפסו. עם כל מיני חיבורים שאנחנו עושים, זאת אומרת, אנחנו מביאים את המתלונן ורואים את הציוד שנתפס אצלם ועושים את הלינקים ואת החיבורים, אבל שמה אנחנו הבנו שמאחורי הקלעים, את החוליה, ככל הנראה, בלי ודאות של 100 גם ביצעה גנבה באחד הבתים, באחד היישובים ליד בית שמש, וגנבה משם הנשק עם 16, של בחור קצין צה"ל, בחור קצין קרבי, וזה היה מבחינתנו איזה, איזה, איזה חוב, ש איזה משהו ש שישב לנו בראש. התחלנו, ה התחלנו איתם בחקירות, אנחנו מיד, יש לנו, ה יש לנו טכניקות מאוד מאוד ברורות, כל על פי ההתאמה של ה... של אותם חשודים, וראינו שיש מישהו אחד שהוא פוטנציאלי, השקענו בו שעות על גבי שעות של חקירות פרונטליות, במיוחד על הסיפור של ה-M16. עכשיו, חקירות זה שעות על גבי שעות. כן. באחד הפעמים, ככה, הבליח להעביר הסיפור של ה-M16, ש... שהוא בא, סיפר על, ה... על איזה משהו, כמובן הוא ישר לא, אני לא עשיתי, לא זה, אבל רק לקחתי ו... זה היה ככה הפתח הקצה הראשון, הקצה. בדיוק הקצה הראשון שלנו. משם המשכנו להתקדם והמשכנו באמת שעות על גבי שעות. זה היה צוות מאוד משמעותי שטיפל בפרשייה הזאת. בסוף הגענו למצב שהבן אדם מחליט שהוא רוצה, רוצה להביא את הנשק. הגענו למצב שהוא מתקשר, בנוכחותנו כמובן, לאח שלו, משכנע אותו טיסה למקום ככה וככה, כסף תיקח מפה ומשם. ובסכומים סכומים, לא... זה... ואשכרה, אח שלו הלך, שילם את כל הכסף, מ... לקח לא, לאותו בחור, והגיע למחסום, ועשינו וה... הסגרת נשק. תיק בכלל שהתחיל מהתפרצות, איפשהו, במה... תיק יחסית רגיל. זה ש... בעצם קנה בחזרה את הנשק? קנה בחזרה את הנשק. <אז> <אז> שלב הזה מיד עירבנו את משטרה צבאית, <אז> <אז> חזרנו את הנשק, הם החזירו את הנשק לאותו קצין. ולנו היה סגירת מעגל מאוד משמעותית, כי ברור, הערך מוסף פה הוא, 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 היה מאוד מאוד משמעותי. ועוד פעם, היה פה עבודת חקירות. ברור, הייתה פה הרבה עבודה מודיעינית לפני, זה, עבודה מאוד מאוד משמעותית, אבל בסוף, מהרגע שהתיק הגיע אלינו, הפכנו כל אבן ו ולא ויתרנו, ובגלל זה אמרתי, בסוף אנחנו צריכים מישהו עם אש בעיניים. זה, היה, זה בסוף הכל מתנקז לנקודות האלה. עוד אירוע משמעותי שהיה לאחרונה, בתקופה האחרונה נכנסו, כוחותינו נכנסו למחנה פליטים, וכל פעם שהם היו נכנסים, היו נתקלים בהפרות סדר כבדות, חריגות אפילו אפשר להגיד, ובין כן. לבין גם הושלכו מטעני צינור, שזה אירוע חריג, זה לא... אנחנו לצערנו הרב מתורגלים לבקבוקי תבערה, זיקוקים. אבנים, מטעני צינור זה, זה משהו ש... וכל פעם שזה פגע ליד החיילים, ליד השוטרים, אה, אה, היו כאלה שפונו לבית חולים. בשורה התחתונה אנחנו התחלנו לעבוד, אה, אה, יש שם גם רכז מודיעין של, ה, אה, של המפלג, רכז מודיעין מאוד מאוד חזק, מכיר שם כל אבן, הוא למעשה נתן את תקצה חוט הראשון. מה, עכשיו, כאילו, היינו, היינו באפלה מוחלטת, אמרנו, אנחנו חייבים לבוא איתם בחשבון, אבל מצד שני, ואז אותו רכז, באמת, אלוף, באמת הביא את הקצה חוט הראשון, אנחנו התחלנו להתגלגל עם עצור אחד, עוד פעם חקירות על חקירות על חקירות, המשכנו והמשכנו והמשכנו, עד שבאחת החקירות... למעשה נפתח לנו הפתח, והכל, כל מה, אנחנו מדברים פה דקה-שתיים, אבל, אבל בסוף זה שער עוד אלף ואחד דברים, וכל פעם אנחנו, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו חייבים להמציא את עצמנו כדי שנהיה אותנטיים, כדי שנהיה באמת uh, רלוונטיים, כדי ש, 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 שנחדש. ובאמת uh, הצלחנו לשים את היד על אותה חוליה. אותה חוליה באמת בנתה מטענים, מטעני צינור, בצורה שיטתית, יסודית, ולא פעם אחת. כל פעם שכוחותינו נכנסו לשם על המחנה, הם חטפו שם מטענים ממש כמו, כמו, לצערי הרב זה נהיה ממש כמו אבנים. והצלחנו לסכל את החוליה הזאת, הגענו איתם, גם עם אותם מפרי סדר וגם עם אותם חוליית מטענים, הגענו איתם לקצה, וזה בזכות השיתוף פעולה. ואנחנו, צוות החקירה, הצלחנו, עשינו שם, ממש הפכנו כל אבן. עד שבסוף מצינו את הפרשייה הזאת, והגענו לקו הגמר, בידיעה שסיכלנו חוליה שיכלה לפגוע באמת באנשים שלנו. איך זה מרגיש? סיפוק אדיר. זה נשמע כאן. כשאתם מגיעים למיצוי עם החקירות, זה נראה לי משהו שהוא... זה סיפוק, כן, זה סיפוק אדיר, כי באמת, א', השיתופי פעולה הפנימיים שלנו, ב', העבודה עצמה, זה מטורף, הרי התחלנו בעצם מכלום. Okay. אחרי זה התחלנו, אחרי זה המשכנו עם מישהו אחד, ותראי את הנקודת קצה. זה, זה, זה בסוגריים, עולם החקירות. את מתחילה תיק, אולי הסיפור ייראה לך כמו מה שהיה אתמול ושלשום, אבל אין לך מושג איך הוא הסתיים. אין לך מושג. זה הנה תיק פורצים הסתיים בהסגרת נשק. תיק שהתחלנו מאיזה הפרת סדר, הגענו בסוף לתיק מטענים סופר דרמטי. אז זה, אגב, אחד הדברים היפים מאוד בחקירות, מעבר לקרב מוחות שקיים. תודה רבה שחלקת איתנו את הידע שלך. בשמחה. תודה לכם על ההזנה וההקשבה. הצטרפו אלינו גם לפרק הבא של שומע עבור. בינתיים תחלו להאזין לנו גם באינסטגרם, לשכת גיוס משטרת ישראל.